מה שקורה בארצות הברית זה הרבה תמורות עם שכבות שונות. אני אתחיל דעתי בשכבה הכי עמוקה, ואחר כך אולי נעלה שכבות למעלה. לעניות דעתי, האטומיזציה שמתרחשת בחברה האמריקאית, היא בגלל שהיסודות של החברה האמריקאית זה זכויות הפרט, זה חופש הפרט. הפרט הוא המרכז. כשהפרט הוא המרכז, אז בהתחלה יש מולקולות של הרבה פרטים, אבל גם המולקולות הללו מתחילות להתפרק בסוף. כרגע אפשר לראות שהרבה מאוד לכאורה מולקולות גדולות מתפרקות לקבוצות הרבה יותר קטנות, כי כל אחד אומר, מה, אני במרכז, אני חשוב, מה אכפת לי כולם? זו אחת הצרות הגדולות של דמוקרטיה, שלקחה את זה לקצה, שהאדם הוא לא רק במרכז, אלא הוא יסוד הכל. אז כשמתחילות להיות מחלוקות, חילוקי דעות, או כשיש מצבים משבריים, אז כל אחד דואג לעצמו. ולא אכפת לו בכלל שיש עוד אחד, לא רק שלא אכפת לו, אלא אפילו הוא לא מודע לאחר. זה רובד אחד עמוק שמתרחש, וזה כבר מתגלגל לא מעט זמן. זה רובד שמאפיין אגב את מרבית הדמוקרטיות. זו אותה תחושה של ריבוי מפלגות אצלנו ואגואיזם מאוד מאוד צורם. זה ממד אחד. יש ממד נוסף בארצות הברית, שזה ממד כלכלי. ארצות הברית לקחה את הקפיטליזם גם כן לקצה, והיא מתגמלת רק מי שטוב, ומי שלא טוב, זה לא רק שהיא לא מתגמלת אותו, אלא היא עוזבת אותו. אוקיי, כמדינה, הקהילות היותר קטנות יותר דואגות לקהילות שלהם. בשנות אחרי מלחמת העולם השנייה, כאשר ארצות הברית הרביצה את הבוסט הגדול שלה מבחינה כלכלית, אז הייתה ארץ ההזדמנויות, והרבה מאוד אנשים עשו הרבה מאוד כסף, והרגישו שיש מוביליות כלכלית ומוביליות חברתית מאוד גבוהה. התקופה הזו נגמרה, ולכן הולך ונוצר פער גדול בין אלה שיש להם לאלה שאין להם. אתה מכיר את ארצות הברית? מאיזו בחינה? דמוגרפית כאילו? לא, חיית שם. לא? ארצות הברית זה... מה שאתה אומר בעצם, יש באמת נוצר מצב שהמיעוט הלבן הוא גם העשיר יותר. כן. והרוב השני, השחור בעצם, הוא גם חלש כלכלית. טוב, זה לא כל כך כזה... אחד ערכי כזה, אבל יש בארצות הברית, יש פער הולך וגדל בין קבוצות גדולות מאוד לבין אלה שיש להם ויש להם הזדמנויות עדיין. בארצות הברית יש הרבה מאוד אנשים שמפוזרים בעיירות נידחות, במצב סוציו-אקונומי על הפנים, ויש לחץ גדול על האנשים הללו שרואים איך אחרים מתפתחים ומתקדמים, ומדינה עם עושר בלתי רגיל, והם בתחתית. עכשיו, זה המון אנשים, זה לא... המספר האחרון שאני מכיר מדבר על לפחות 50 מיליון איש שאין להם אפילו ביטוח רפואי. מתוך 300 ומשהו, 330 מיליון איש היום, שזה המון.
הרבה מאוד אנשים לא מצליחים להתקיים במשכורות שלהם, בחיים היומיומיים שלהם. זה לא חוכמה להסתובב בערים גדולות וזה. ארצות הברית זה המידלנד, זה האמצע. או בכלל, מה שנקרא the rust road כזה. הרבה אנשים שפשוט, לפחות בשני עשורים, שלושה עשורים האחרונים, נפלו מבחינה כלכלית ומבחינה חברתית. אנשים שהיו מעמד הביניים. אז זה עוד פן. מה, משבר המשכנתאות שהיה אז? משבר המשכנתאות גם הוסיף על זה, אבל זה התחיל לפני כן. הרבה מאוד אנשים מרגישים שאין להם יותר תקווה, אין להם את התחושה הזו של מוביליות. ארץ ההזדמנויות, הרגשה הזו של ארץ הזדמנויות, הולכת ומצטמצמת. זה עוד פעם. והקבוצות הללו מאשימות את ההתנהלות הפוליטית הפתוחה. למשל, מאשימות את אובמה. אובמה בא ונתן ביטוח לרפואי, למשל, או למיליונים של אנשים. אבל לא צריך לקחת את זה מאיזשהו מקום, זה כסף שצריך לקחת. אז בהתחלה הוא אמר שהוא לא ייקח את זה ממשפחות אחרות. ואחר כך התברר שהוא כן לקח. אני לא יודע כמה אתה חושב משפחה עם ארבע נפשות משלמת ביטוח רפואי בחודש בארצות הברית. מה אתה חושב? בארצות הברית? כן. משפחה ממוצעת, ארבע נפשות. בחודש. מה, כי ביטוח חובה כזה? אין, ביטוח רפואי. ביטוח רפואי כמו ברמה שאתה מקבל פה בארץ, במכבי או בכללית, לא משנה. בין 2,000-3,000 דולר. זה המון. תחשוב, רק ביטוח רפואי. זה נע בין, נגיד, 1,000, המינימום שבמינימום שבמינימום, ל-2,500 באמצע. ויש כאלה, כמובן, הרבה יותר. 2,500 דולר? כן. זה המון, זה כמעט 10,000 שקלים. נכון מאוד. עכשיו, תחשבו מה בן אדם צריך בארצות הברית רק כדי להתקיים. הוא צריך לשלם משכנתה לדירה, אוקיי? הוא צריך לשלם רכב. המון דלק, כי נוסעים המון, זה לא מקומות כמו פה בארץ, אתה נוסע ממוצע. הישראלי הממוצע בימים רגילים נוסע 70 קילומטר ביום. זה כלום. שם הם נוסעים בכמויות. תחשבו על ביטוחים שונים. ביטוח, זה, ביטוח, איך קוראים לזה? ביטוח תאונות, ביטוחים... אבל זה לא דברים שהם חייבים. לא? איך אפשר לחיות בלי זה? לא, ביטוח רכב, לא יודע, הם חייבים מביטוח רכב? בלי... למשל, אתה לא יכול לחיות בלי רכב בארצות הברית. כן, אבל אתה צריך לעשות לו ביטוח חובה למשל? בטח. אתה לא יכול לנסוע עם רכב בלי ביטוח. אוקיי. אוקיי, רוב האנשים גם לא קונים את הרכב, אלא זה הכל ליסינג. הם משלמים את זה כוח חודש, זה כמו משכנתה. אז הם משלמים כמעט על כל דבר משכנתאות. אתה צריך, כדי לחיות ברמה של ישראלי ממוצע פה בארץ, אם נגיד 10,000 שקל פה, השכר הממוצע בארץ זה 11,000, משהו כזה היום. אז בארצות הברית אתה צריך לפחות פי 4, פי 5, רק כדי לחיות באותה רמה כמו שפה. כדי שיהיה לך ביטוח רפואי, כדי שיהיה לך ביטוח רכבים, שם ולכל אחד רכב, אתה לא יכול בלי זה. אז למה הרבה ישראלים לא אוהבים לגור בארצות הברית? אני לא מבינה. מי? למה הרבה ישראלים לא אוהבים לגור בארצות הברית? אתה אומר רק דברים שליליים, זה הרבה. כי אנשים מגלים את זה רק אחרי שחיים בארצות הברית. לפני כן זה נראה וואו. וואו, נכון. כן, אבל אנשים קורסים, תראה. גם מי שיש לו השכלה קצת ומי שיש לו יזמות קצת, אז הוא מצליח, אבל זה במאמץ אדיר. אז זה עוד שכבה שמתרחשת, וכמובן הם מאשימים את הליברליות הזו שנתנה לאנשים שלא מגיע להם. אוקיי? הם אומרים, לכו לעבוד, למה אני צריך לממן אותך? זה שוב חוזר לשכבה הראשונה שדיברתי, על אני, מה אכפת לי האחרים?
אם יהיה לי, אז אני אתרום, והאמריקאים תורמים הרבה. אבל מדינית הם לא, הם כל אחד רוצה לדאוג לעצמו ולילדים שלו. עכשיו תחשבו גם כמה עולה שכר לימוד בארצות הברית. כמה אתם משלמים פה בארצות הברית שכר לימוד לשנה? 13-14 עכשיו? כן. נכון? כן. כל סטודנט שלומד בארצות הברית תואר ראשון, הוא לוקח משכנתה, עוד משכנתה. הוא משלם את זה 20-30 שנה, את שכר הלימוד של תואר ראשון. כמה העלות? מה? מה העלות של תואר ראשון בארצות הברית? אז זה תלוי באיזה אוניברסיטה, אם זה אוניברסיטאות טובות, זה הון עתק. אבל גם אם זה לא אוניברסיטאות טובות, אז זה מסתכם בממוצע משהו כמו $100,000. וואו. כי אתה צריך לקחת בחשבון משהו כמו, תואר ראשון זה 4 שנים בארצות הברית. כל שנה $25,000, אתה יכול לשלם נגיד $10,000 שכר לימוד, אבל אתה צריך מחיה ואתה צריך נסיעות, כי לא כולם גרים עם אוטובוס אחד או שניים לאוניברסיטה. כולם יוצאים מחוץ לעיר. כן. מעט מאוד אנשים בכלל חוסכים לילדים שלהם כסף בשביל ללמוד באוניברסיטה. אז הפערים הולכים וגדלים. וזה שכבה מאוד חשובה, שעכשיו היא באה לידי ביטוי. טראמפ בא ואומר, אני דואג לכם. לא דואג לכל מיני קבוצות לכאורה שלא מגיע להם. והתהליך הזה כמובן יש עוד שכבה, שזה הגלובליזציה שכיסחה את האמריקאים. האמריקאים עשו ניסוי היסטורי בלתי רגיל, וכנראה שהם אכלו אותה. הם ניצחו את מלחמת העולם השנייה. אוקיי? בכל המלחמות עד מלחמת העולם השנייה, מי שניצח, טבע את המחיר של המלחמה מהמנוצח. אוקיי? בין אם זה שרפו בהיסטוריה, היו שורפים, אונסים, הורסים, בין אם זה בתשלומים, כמו מה שקרה אחרי מלחמת העולם הראשונה. הפסדת, תשלם את המחיר. ארצות הברית אחרי מלחמת העולם השנייה באה עם איזה ניסוי מעניין, היא באה ואמרה, אנחנו ניצחנו, אבל כדי שלא יהיו יותר מלחמות, אנחנו נעזור למי שהפסיד. אז עשו תוכנית מרשל ועשו הרבה מאוד דברים אחרים. והכניסו הרבה מאוד מדינות להסכמי סחר, בלי לתבוע מהם לשלם מכסים. הדוגמה הבולטת היא סין. אמרו, יאללה, נכניס אותם לתוך הסכמי הסחר, זה בסדר, אנחנו נמכור דברים בסין ונשלם מכס, אבל הם לא צריכים לשלם מכס. בהנחה שאם כולם יהיה להם טוב, מבחינה כלכלית, אז לא יהיו יותר מלחמות, וארצות הברית תרוויח, ומה שקרה הוא, שהרבה מדינות שנוצחו, ניצלו את המצב. החל מגרמניה בעצם, ובכלל אירופה, שמי שמשקיע הון עתק כדי להגן עליהם מפני הרוסים, זה היה אמריקאים, הון עתק. ואותו דבר באסיה ויפן. ולאט לאט, לאט לאט, הרבה מאוד אמריקאים הבינו שמנצלים אותם, מנצלים את טוב הלב שלהם, מנצלים את התפיסה הליברלית הזאת, והם מפסידים. אם הם לא היו מפסידים מאלה, אבל הם גם מפסידים. ורואים את זה. רואים את זה באובמה שהתחיל להתעורר, וטראמפ שהתחיל להטיל מחסים על סין, ויש מאבק איתנים, כי סין ניצלה את המצב. אבל לא רק סין. אבל זה עוד שכבה. בסדר? וכמובן, השכבה שכולם מדברים עליה, זה השכבה של אני רוצה להיות מעודן, זו השכבה של המרקם החברתי. אין, אפילו שהם עובדים על זה מאוד קשה, אמריקאים, יש הרבה מאוד גזענות בארצות הברית. זה, כי צריך להבין מה זה ארצות הברית. ארצות הברית הוקמה
על ידי פרוטסטנטים. והם מאחורי הקלעים יש בעצם איזה גרעין אחד גדול של פרוטסטנטים, שהם אלה המפקדים הבכירים בצבא, הם אלה עם האליטות הכלכליות והאליטות המשפטיות, והם עדיין מונעים על ידי פחד מהשונה. וזה בא לידי ביטוי באופן מאוד בולט נגד כושים. אוקיי? זה בא לידי ביטוי באופן בולט גם נגד קתולים בארצות הברית. אוקיי? יש איזה מעטפת שעבדו עליה מאוד קשה מאז שנות ה-60. מאז כל איך קוראים להם, התנועות לזכויות אזרח. אבל ארצות הברית בתוך תוכה היא מאוד גזענית, אנטישמית. אוקיי, למשל דוגמה, אתם מכירים כולכם את ה-JCCs, אוקיי? מה זה JCC, אתם יודעים? לא. זה Jewish Community Centers, אוקיי? או למשל בתי חולים, סיני. למה יש את ה-JCC ואת בתי החולים סיני, סיני? כי עד שנות ה-60, מי זה שם עושה רעש? יפעת, אצלך? עד שנות ה-60, ליהודים ולבני מיעוטים אחרים, היה אסור לעבוד בבית חולים. אז היהודים, מה עשו? הקימו בתי חולים לעצמם, אספו כסף, ממש משפחה משפחה, והקימו בית חולים. והם היו הראשונים שהכניסו רופאים, בני מיעוטים, לעבוד בבתי החולים הללו. שזה יש היום כמויות גדולות של בתי חולים בשם סייני, או JCC, אי אפשר היה להיות חבר במועדונים בארצות הברית. אז היהודים הקימו לעצמם מועדון. מועדון חברתי, מועדון ספורט וכן הלאה. יש עדיין הרבה מאוד מקומות בארצות הברית שאתה מרגיש את הגזענות. את הגזענות ואת השנאה ואת והקבוצות הללו הן מרגישות כרגע מאוימות, הן מרגישות שמתחילות להיות מיעוט, וזה לא עוזר להם כלום, כל מה שהם מנסים לעשות, לסגור, לעשות חומות, לא עוזר כלום, יש גלישה כל הזמן של אנשים, ובעשור האחרון נכנסו המון המון אנשים שקיבלו אישורים להיכנס לארצות הברית. פעם, מי היה נוסע לארצות הברית? זה אנשים משכילים, אנשים עם אמצעים. היום מי שנע לעבר ארצות הברית זה לא משכילים ובעלי האמצעים. דווקא בעלי האמצעים בורחים מארצות הברית. כי התשלומי מיסים שדורשים ממך בארצות הברית הולכים ועולים כל הזמן. אז מי נכנס? כל אלה שבאים מכל מיני מדינות נידחות מתוך מהמזרח וכלה בדרום אמריקה. ויש בעצם מעין תחושה של, כמו שקרה עם רומא, של ברברים ששוטפים את הארץ. ושזה טראמפ אמר, אני עושה חומה, אני לא אתן לאף אחד, אני עוצר את כולם וזה. אבל זה לא עוזר להם. יש היום מה שנקרא undocumented, אנשים שבכלל לא רשומים בארצות הברית, והם רוצים לבחור. הם נכנסו לארצות הברית ללא אישור, ובבחירות הם הולכים לבחור. וניסו לעשות בכמה מדינות תעודת בוחר, ובית המשפט הפדרלי אסר על זה. רגע, אבל אחרי שהות של 5 שנים בארצות הברית, הם מקבלים אשרה כלשהי, לא? לא, אם אתה לא עושה את התהליך, אתה לא תקבל כלום. אתה צריך להיכנס בצורה חוקית,
ונתחיל תהליך. שום דבר לא אוטומטי. אוקיי? עכשיו, אחרי הרבה שנים, תמיד אחרי 15-20 שנה, באים ועושים רפרנדום כזה ואומרים, כל מי שנכנס לפה לא חוקית בגיל, עד גיל 5 או עד גיל 10, טוב, אנחנו ניתן לו גרין קארד. זה לא שנותנים לו אזרחות. אבל זה הפסד כספי בשביל, כאילו, ארצות הברית, כי הם לא לוקחים מיסים הרי, הם לא לוקחים שום דבר. זה הטענות של אלה שטוענים שכדאי מאוד לתת להם אישורים, אבל זה טענות לא מחזיקות מים. כי אותם אנשים גם הם לא משלמים מיסים, אותם אנשים הם גם... היום זה יותר קשה אגב, היום המעסיק צריך לוודא שיש לך, שאתה חוקי. ואז אם אתה עובד עם מעסיק מסודר, אז אתה גם מקבל משכורת, אתה משלם מיסים. הבעיה זה כל אלה שעובדים בניקיונות, לא בצורה לא רשמית, כל אלה שעובדים בגננות, בכל מיני מקומות, הם אלה, אתה משלם להם ככה בכסף שחור, וזהו. לא, אבל האנשים הללו הופכים גם במקומות אחרים, ההרגשה היא שהם לוקחים כאילו מקומות עבודה, אבל האמת היא שהם לא לוקחים מקומות עבודה, כי הם עובדים בעבודות שהם... האמריקאי לא רוצה לעבוד בהם. כמו בארץ. כמו בכל מקום בעולם. בקיצור, אני מנסה לתת לך את התחושה מה קורה בארצות הברית. אבל בהתחלה ויש תנודות, אוקיי, בעצם מה שאתה אומר, מה שאמרתי בהתחלה, שהמיעוט הולך ונעלם, המיעוט ששלט בעבר, הרוב שמגיע עם... לא, זה עדיין לא, זה עדיין לא הרוב, זה לא, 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 זה עדיין לא הרוב. למה? זה כבר 50 ומשהו יותר, אני זוכר לפני... כשאובמה היה נשיא, כבר אמרו שנולדים יותר מהקהילה השחורה מאשר מהקהילה הלבנה. לא, יותר... לא, זה לא, זה לא ככה. יש מדינות שכבר יש מעל ממחצית האוכלוסייה, שהם הבנים והנכדים של כל מיני מאגרים מכל מיני מקומות. אוקיי? אבל עדיין לא. כמה אחוז יש של, נגיד, של אמריקאים, אפריקאים, משהו כמו אולי 5-6%, כמה היספנים, 10%. אז זאת לא הבעיה. הבעיה היא שיש הפער הגדול הזה בין אלה שגרים בערים הגדולות, קליפורניה ומיאמי וניו יורק והערים הגדולות, לבין האינלנד, אלה שחיים ממש עדיין כמו אמריקאים הקלאסיים. וכמובן תוסיף לזה כל מיני תמורות שקורות בטכנולוגיה, ואנשים לא מספיקים ולא מצליחים להתמודד עם הידע החדש הזה, ותמורות אחרות שקשורות למזג האוויר, הרבה הרבה מאוד שכבות שיוצרות את התחושה הזו של מועקה אצל הרבה מאוד קבוצות בארצות הברית, וזה מתפרץ פעם אחר פעם, וזה עוד ימשיך להתפרץ, אבל זה לא חדש. כל תקופה יש לה את הייחוד שלה ואת האתגרים שלה. באופן כללי, ארצות הברית היא מעצמה צעירה. פעם, תוחלת חיים של מעצמות הייתה 500 שנה. היום, תוחלת חיים של מעצמה גדולה היא בין 200 ל-300 שנה. ארצות הברית מעצמה רק אחרי מלחמת העולם השנייה. ויש כאלה יגידו, אולי מלחמת העולם הראשונה. בסך הכל 100 שנה, כלום. המאה ה-21 עדיין שייכת לארצות הברית, יש לה המון המון יתרונות, אבל פנימה יש הרבה מאוד אתגרים. אני יודע שהם, יש להם עדיין כוחות אדירים לעשות שינויים, לשנות, עכשיו, ויש עוד שכבה שאף אחד לא מדבר עליה. יש מאבק סמוי בין התפיסה הקפיטליסטית לתפיסה הסוציאליסטית. לא רק סוציאליסטית, אלא אפילו קומוניסטית. עדיין יש את המאבק הזה בארצות הברית, ומי שמחרחר את זה, זה גם מדינות מבחוץ.
ויש עדיין הרבה מאוד אמריקאים שמסתכלים על אירופה ואומרים, תראו איך הם עושים את זה סוציאל דמוקרטיים, הרבה יותר מאוזן. והאמת היא שבצדק, להיות בארצות הברית זה להיות עבד טוטלי של עצמך, רק כדי לשרוד. אנשים שעובדים שעות על גבי שעות, הכל פתוח, הרבה דברים פתוחים 24 שעות, זה מוות. זה, באירופה אנשים שעה שבע סוגרים הכל, יום ראשון סגור, יום שבת סגור. ארצות הברית, כל הזמן, הכל פעילות, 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 ואנשים פשוט קורסים. עכשיו, תוסיפו על זה עוד דבר, שזה, מכיוון שזה עדיין מדינה עשירה, אז קבוצות הפשע בעולם, כדאי להם לעשות פשיעה שם, ולדחוף סמים, והרבה מאוד אנשים קורסים בגלל הסמים. אז אתם יודעים, יש פה המון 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 שכבות, שיש כאלה טוענים שלא ירחק הזמן, אולי 50 שנה, אני יודע מה, וארצות הברית תהפוך להיות פחות מעצמה ממה שהיא היום. יש בזה משהו, שום דבר לא נשאר לעד. פחות מעצמה, תראו את איטליה, תראו את אנגליה, זה לא שנעלמים. אלא העוצמה שלך היא פחותה, הבעיות הפנימיות קשות, הבעיות הפוליטיות קשות, וזהו. וככה ההיסטוריה והזמן עובר, ותלוי באיזה תקופה אתה נולדת ומתי אתה הולך למות. אני חושב שארצות הברית תישאר כמדינה אחת גדולה, או שהם יתפרקו למדינות קטנות עם השנים? תראה, גם עכשיו הם לא מדינה אחת גדולה, הם פדרציה. פדרציה, כן. אוקיי, היום כל מדינה היא מדינה בפני עצמה. יש לה בתי מחוקקים, יש לה שיטת מיסוי, יש לה דברים שונים. יש קופדרציה. אוקיי, עכשיו, יש כאלה שטוענים, מה? נאמר, כשאתה יוצא למלחמה, חיילים למשל, מגיעים מכל השכבות, אני מאמין, מכל המדינות. כשאנחנו מדברים על מעצמה טכנולוגית וביטחונית וכל זה, זה גם מתנקז באיזה שהן מדינות מסוימות, ולא בכל היבשת, אבל עדיין כל ה... כן, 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 באופן כללי כן, אבל אני יודע על ספרות שמדברת על כך שארצות הברית, תתפרק בחזרה לצפון ודרום, לקראת סוף המאה. כי הדרומים, הם הרבה יותר גזענים, הם הרבה יותר, נקרא להם רפובליקנים כרגע, אוקיי, יחסית. למרות שגם שם היה שינוי עכשיו, נכון, בג'ורג'יה. נכון, אבל זה בגלל האופי של המנהיג שהיה כרגע. זה בגלל המשבר, הרי אם לא הייתה קורונה, סביר להניח שטראמפ היה ממשיך. כן. ההתנהלות שלו במשבר הזה... מושלת. כן, הוא איבד הרבה מאוד אפילו מהאוכלוסייה שלו, אבל זה לא כמויות גדולות מאוד, הוא לא איבד כמויות גדולות מאוד. גם בפעם הקודמת הוא זכה לא בגלל שהיה לו רוב, רק בגלל השיטה. קראתי שזה המספר השני הכי גבוה של קולות, משהו כזה. מספר השני הגבוה של קולות, מה? שניתנו, שהבוחרים נתנו. למי? למועמד מסוים. לביידן אתה מתכוון? לא, לטראמפ. ביידן קיבל יותר ממנו. רפובליקני, כן, כן, כן. אז ההרגשה בארצות הברית היא, מי שמכיר צפון ודרום, אני חייתי קצת בצפון, חייתי קצת בדרום, אני רואה את ה שנאה שהתפתחה בעשור האחרון בארצות הברית. לפני כן אני התחלתי להיות בארצות הברית, הגעתי לארצות הברית בשנת 88. לא הרגשנו את השנאה הזו. עכשיו, בעשור האחרון, מאז שאובמה עלה, איזה שנאה יש בין שמאל וימין, בין לבנים לבין לא לבנים, זה שנאה יוקדת.
וזה בא לידי ביטוי, הנה, בשבוע שעבר, בהתפרצות הזו, בקפיטול. אוקיי? וזה לא סימנים טובים. אני מכיר חוקר אחד שטוען שארצות הברית כבר עשתה חמש איטרציות של שיפור המבנים החברתיים, הכלכליים, איבדתם אותי לרגע? כן, כן. אז אני מכיר מישהו שטוען שהאמריקאים עוד יעשו איזושהי רוויזיה בכל מיני תפיסות עולם כלכליות וחברתיות ופוליטיות, והם ייכנסו למאה ה-21. טוב, נראה בהיסטוריה אם מצליחים. כרגע זה נראה היום ונורא, כי יש שתי קצוות שהולכות שהולכים ומתחזקים. מצד אחד זה הפרוגרסיביים, קוראים להם. אוקיי? זה אפילו לא ליברלים, זה פרוגרסיביות. זה ממש נוטה אפילו לסוג מסוים של קומוניזם מבחינה כלכלית, ולאולטרה ליברליזם מבחינה חברתית. ובצד השני, מתחילים להיות הרבה אנשים רדיקליים, גם מבחינה כלכלית, קפיטליסטים מאוד תובעניים, וגם מבחינה חברתית, הם לא רוצים שיתערבו בתוכם קבוצות אחרות. המלטינג פוט הזה שכל הזמן דיברו עליו בארצות הברית, מתרחש מבחינה ביולוגית, כן, אבל מבחינה חברתית וכלכלית הוא נמצא במשבר כרגע. יחסית אנחנו פה בארץ עושים את זה יותר טוב, הרבה יותר טוב. בארץ היום אתה לא מרגיש, אתה לא מדברים יותר על הפער בין אשכנזים וספרדים, הרבה פחות, יש עדיין הרבה פחות. מה עוד? מי עוד רוצה לקבל הרצאה פרטית? אני דווקא לא מרגישה שהפערים האלה או הדיבור הזה הדתי הוא שכח או התפוגג, או אני מרגישה אותו מאוד חזק, לא יודעת. כל הזמן מדברים על זה בכל מיני מסגרות, זה כל הזמן עולה, זה נכנס לבתים, זה כאילו בילדות שלי זה היה מאוד חזק וציפי, כאילו לפחות אצלי בבית. כן, אבל וחשבתי ש... זה הרבה פחות. לא יודעת, אני לא מרגישה את זה. אני מרגיש את זה, אני לא יודע, אנחנו רואים את זה גם, אין הפגנות של פנתרים שחורים, אוקיי? בסדר, זה נכון, אבל זה... יש את הדבר הכי חשוב, יש מוביליות גם ביולוגית, הרבה אנשים מתחתנים אחד עם השני. הדור השני והשלישי מתחתנים, שזה הדבר המאפיין. אגב, הפער הזה בין, נגיד, אשכנזים וספרדים יישאר לפחות 100 שנה, עוד 100 שנה. רגע, ואחרי 100 שנה אתה רוצה להגיד לי שלא יהיה את הפער הזה? כן, זה נמוג. אבל אנחנו יחסית במצב טוב. נכון, יחסית אנחנו במצב מעולה אפילו, לעומת מה שהיה יכול להיות. כי בדרך כלל, בתרבויות אחרות, המאבקים הללו לוקחים הרבה יותר זמן, והם גם מדממים. אצלנו הם לא מדממים, הם תרבותיים, אחד צוחק על השני, בסדר? אבל לא... אתה, מעט מאוד אנשים היום אוסרים על הילדים שלהם להתחתן עם עיראקים או להתחתן עם מרוקאים. מעט מאוד, יש עדיין. לא, גם היום זה לא תקף. איזה, כאילו, הורי יגיד לילד שלו לא להתחתן, וזה לא כמו פעם שהיו מקשיבים להורים. כן, גם כן. נכון. גם יש מוטיב דתי שמחבר בינינו.
טוב, עכשיו אתה מגיע למוטיב הדתי. גם אמריקאים יש מוטיב דתי שמחבר ביניהם. אמריקאים לא דתיים. אצלנו זה יותר נראה לי חזק. אנחנו לא רוב בעולם. בסדר, אתה אומר בגלל שאנחנו מיעוט בעולם, אבל הם, גם ארצות הברית הוקמה על הרגשה של מיעוט נרדף. הפרוטסטנטים היו מיעוט נרדף על ידי הקתולים. נכון. וזה זה נמצא כל הזמן, כל הזמן זה נמצא. מי רוצה עוד? יאללה. פרופסור פסיג? כן. נושא שהוא קצת ליד, אבל התחזיות לגבי לא פערים בין קבוצות, אלא בין, בהקשר של הגילאים, ההקשר הדמוגרפי, ראה ערך הספר ציוויליזציות גובות. יצא לך להתייחס לזה ב... מה השאלה? התחזיות הן קודרות מאוד לגבי אירופה, לגבי כל מיני מקומות שבעצם אנחנו בעוד 100 שנה נראה שהאוכלוסייה היא קטנה ב-60%, ב-70%. יש מי שמתעסק היום באיך, במה הגורמים לזה? זאת אומרת, אני מכיר גורמי אמונה בחיים, גורמי, אבל איך יוצאים מזה? באירופה הם מתמודדים מזה, במקומות כמו... בילודה שמאוד נמוכה. זה מאוד פשוט, כן, פשוט יחסית. אנחנו עברנו 100 שנים שבהם המין האנושי עלה מ-3 מיליארד... נשאר, אתה יודע למי היה בורקס? אורטל, אורטל, את צועקת וכולנו שומעים אותך. ב-1945 היו 3 מיליארד איש. אנחנו היום 8 מיליארד איש. שזה מטורף, גידול כזה. אוקיי? עכשיו אנחנו מתחילים להתאזן ומתחילים לרדת טיפה. ואולי נעצור את זה בכוח ככה, סוף המאה ה-21, גם כן יהיו אולי 8 לכל היותר 10. אוקיי? אנחנו אפילו נרד, ואחר כך עוד פעם נעלה. הכל עולה יורד, הכל עולה ויורד. ובתהליך... מה? אני שואל לגבי הסיטואציה, שבעצם יש הרבה מבוגרים, זקנה וכולי, לעומת צעירים שהם הכוח העבודה שלא מסוגל כבר... זאת אומרת, המקומות שהופכים, שבעצם הקערה מתהפכת למצב כזה בתחזיות, שיש ילודה מאוד מאוד נמוכה. בסדר. המין האנושי מתבגר. פעם, לפני 200 שנה, תוחלת החיים של אנשים הייתה 25 שנה ממוצע. היום 80 שנה. היום אתה רואה הרבה יותר אנשים מבוגרים, מה שפעם לא ראית ברחוב. פעם ראית רק ילדים וצעירים. ובמהלך המאה ה-21 אנחנו נראה יותר מבוגרים. אתם תהיו הדור המבוגר של המאה ה-21. אתם תגיעו לגיל 90, ועדיין כוחכם במותנכם. אם תשמרו על עצמכם כמובן. אוקיי? בסדר. המין האנושי מתבגר, זה דבר טוב, זה לא דבר רע. לא, אני... בוודאי, אני מתייחס האם יש תחזיות למקומות שיש ספרים שמדברים על זה שבעצם יש מקומות שהם עיירות רפאים שכבר אין מספיק ילודה שיכולה להחזיק את הכלכלה. כתוצאה מ... כן, יש מדינות ששיעורי הפריון, הרי הרוב המדינות שיעורי הפריון שלהם יורדים. נכון. אבל אנחנו היום כבר מחפשים פתרונות לחסרים הללו. אוקיי. Okay. רובוטיקה למשל, אוקיי? Okay? בינה מלאכותית למשל. תפתור לנו, אנחנו לא נצטרך הרבה ידיים עובדות. אנחנו דווקא נעים אל החזון הגדול של וחיטטו חרבותם לעתים,
ואיש תחת גפנו, לא צריך לעבוד. יהיו מכשירים שיעבדו במקומנו. אנחנו נשב, נעשה זום, נדבר, נקשקש. דווקא זה התפתחות טובה. אנחנו מפתחים טכנולוגיות שיסגרו את הפער הזה, בגלל שאין הרבה ילדים ואין הרבה לכאורה יכולת לפתור בעיות עתידיות. זה לא דבר רע, הדבר ה... מצד עצם הילודה זה עצוב, זה לא... זהו, השאלה... כן, השאלה איך זה ישפיע על הקוגניציה שלנו, איך זה ישפיע על זה שיש לנו ילד אחד, שני ילדים, במקום 15 ילדים. אני מניח זה ישפיע, וזה כבר משפיע. אבל זה אותו דבר כמו שעברנו ממשפחה מורחבת למשפחה גרעינית. תגיד לי, אתה היום יכול לחזור לגור במשפחה מורחבת? דודים, בני דודים, אחיינים, בלגן, צעקות, מי יכול לחזור? אותו דבר, בעוד, גם היום כבר אנשים שיש להם שני ילדים אומרים, איך אתם מסתדרים עם שלושה, עם ארבעה, שמונה בכלל? אז יבוא היום שגם כן יסתכלו על זה, יגידו, ילד אחד, שני ילדים, יהיה תקופה גדולה מאוד, יהיה תקופה ארוכה מאוד בהיסטוריה, שאנחנו נראה פחות מאשר ילד אחד בממוצע. יש ספר שנקרא ציוויליזציות גובעות, שהוא מדבר על משברים מטורפים בכלכלה, שזה יכול לגרום, כי לא יהיה מי שיחזיק את ה... אתה מדבר על רובוטיקה, אבל מצד האמון בזה שאומה יכולה לשרוד, אם אין לה פריון גבוה יותר מ... זאת אומרת, אם אין את הכוח הצעיר שבסוף דוחף קדימה, אז בסופו של דבר, כן, האומה היא בכל גובעת באיזשהו מקום. כן, זה צד אחד של הדיון. אוקיי? Okay. אני לא בטוח שאנחנו היום מבינים בדיוק מה מלוא ההשלכות של זה. יהיו דברים חיוביים ויהיו דברים שליליים. מאוד פשוט, כמו כל דבר. אין דבר שהוא רק שלילי והוא רק חיובי. Okay. אבל בסך הכללי, הציוויליזציה של המין האנושי תהיה יותר חכמה, יותר בריאה, יותר בעלת משאבים. כמו שאתה ואני היום חיים, זה כמו מלאכים לפני כולה 100-150 שנה. בטח. אפילו יותר ממלאכים. נכון. וכמובן, יש לנו את הלחצים שלנו, יש לנו תופעות הלוואי שלנו, לא כל דבר הוא הכי טוב. אבל בסך הכללי, הרבה אנשים לפני 100 שנה היו מוכנים לחיות היום. בטח. אותו דבר, הרבה אנשים היום, אם היו יודעים מה יהיה בעוד 100 שנה, היו אומרים, תעזבו אותי, תקפיצו אותי עוד 100 שנה. עם כל התופעות הלוואי של מה שיהיו בעוד 100 שנה. אני מאוד אופטימי למין האנושי, אני פוחד מהפסימים. הפסימים מבהילים אותי, כי הם מאכילים את עצמם דימויים שליליים, והם ינסו להוכיח שהם צדקו. זה מה שמפחיד. מי עוד רוצה לשאול? מה קורה? הילה, מה את עושה? את מציירת? מה שלומך, פרופסור פסיג? אני מצוין, תודה רבה. וואו, זה השיעור האחרון. שיעור האחרון של הסמסטר הזה, נכון מאוד? ממש חשוב. איך עבר? איך הייתם מסכמים? משמעותי מאוד. מאוד מרתק. מאוד מרתק, וטוב, יש למה לצפות. אתה ממש מעודד אותי בכל הרעיון הזה שאני אתבגר, ואני אחרי עד גיל זה, ואני עדיין נראה טוב. טוב, בוא נראה. הוא לא אמר, הוא אמר שתהי בריאה אם תשמרי על עצמך. זה, לא, גם לראות טוב, היום זה לא בעיה, חותכים פה, מיישרים פה, שמים בוטוקס פה, בפה. זה מעודד, מעודד. כן. אבל תסתכלו לרגע מה קורה, תראו, מגפה מטורפת, ואנחנו יושבים, קשקשים, חלקנו במיטה, מבסוטים, קצת מועקה פה, כי זה מצב על הפנים, אבל... אבל זה, מה שקורה עכשיו זה באמת, סליחה,
תואם את מה שאמרת, שלמרות שהחיסונים ייכנסו, ייקח הרבה הרבה מאוד זמן למגפה לעבור. כן, לצערי, לצערי אני צודק. אז מה בעצם קורה עכשיו? ומצד אחד נותנים חיסונים, מצד אחד נראה כאילו המצב נהיה יותר גרוע. כן, כי אנשים לא שומרים, מאוד פשוט. אנשים לא שומרים. וזה קשה לשמור, יש עייפות. אבל בכל זאת, אנשים לא שומרים. וכולנו עושים שטויות, שלא יהיה לך ספק. זה ככה, כל אחד מעגל פינות, כל אחד איפה שהוא יכול. אני בשבוע האחרון שמעתי על הרבה אנשים שחטפו. אצלנו נפטרה מישהי בת 41 באלעד, במוצאי שבת, בלי מחלות רקע. מקורונה ככה בלבד? כן, בת 41, אימא לחמישה ילדים, פשוט משהו לא נתפס, בלי מחלות רקע, פשוט התדרדרה. כן, לצערי עדיין יש אנשים שחושבים שזו שפעת רגילה. אני לא מצליח להבין את זה. מניסיון אני אומרת, זה לא שפעת רגילה, בכלל לא. כל מי שחלה אומר את זה. אורטל, חוץ ממך, יש פה מישהו אחר שחלה? לא? ברוך השם, לא. ברוך השם, כן. אבל גם יש את העניין שגם אתה אמרת את זה עוד לפני שהחיסון יצא ואושר, שזה תקף לכמה חודשים. אז כאילו אני מנסה לחשוב, אוקיי, מדברים על סביבות פסח שרוב האוכלוסייה תתחסן, אבל אז בעצם כאילו זה לא ייגמר כי זה יחזור עדיין. כן, כרגע מדברים על משהו כמו שנה, זה מחזיק. הלוואי וזה יהיה יותר. אז נעשה כל שנה חיסון. הבעיה זה שאיפה, מי ייתן לנו עוד שנה עוד חיסונים? כן, כי זה כמויות של מיליון. כמויות אדירות, בעולם עוד לא התחילו להתחסן, כבר כולם מרוגזים על הממשלות שלהם. איך יכול להיות שישראל מתחסנת ואנחנו לא? זה לא... קשה להגיד את זה, כי כולנו במצב... במועקה לא פשוטה. כן, ממש. זה כל שנה שני חיסונים. ולמוטציות אומרים שצריך חיסון שלישי. נכון. באמת? זה לא שמעתי. כרגע לא, אבל בעוד שנה יצטרכו לעשות גרסה חדשה, כמו הגרסאות של החיסון נגד שפעת. אבל עוד פעם לתת לכולם, ועוד פעם, ופוע, זה סיפור מהסרטים. גם לוגיסטיקה, גם כסף. וכסף, נכון. בשביל זה התחזית שלי מדברת על בין 3-5 שנים, הדבר הזה. אני לא יודע מה איתכם, אני כבר התחלתי להתעייף. גם אנחנו. הילדים עוד יותר. וואו, הילדים. הילדים זה קשה. כן, זה קשה. טוב, אז אולי... השאלה גם אם נחזור למתכונת של אירועים. אירועים, קניונים, הופעות. מתי זה כל זה יקרה? זה לא נראה לי. אתמול הייתה כתבה שמלא זוגות צעירים סגרו אירועים לקיץ, כי הם חשבו בגלל שיש חיסונים, אז לא יהיה קורונה בקיץ. אתמול רואה את זה בחדשות. אירועים בתל תעברי לתל אביב, שם אמרו שחולדאי פותח. בטח. כן. נצביע לו בבחירות, סתם. יש פה מישהו שצריך משהו, איזה... לא, אנחנו כבר הקבוצות, נראה לי הקבוצות החדשות כבר נכנסו והשתלבנו עם הקבוצות הקיימות. כי אנחנו צריכים להיות ברבע לשלוש. כן, כן, בסדר גמור. האחרים כבר פרשו, את אומרת. לא, הם עוד פה לדעתי. או שלא, אני לא יודעת. כן. טוב, מי רוצה לשאול? אני. יאללה. פרופסור פסיג, אז מה אתה אומר? איך הבחירות בארצות הברית ישפיעו על המזרח התיכון?
לא, בהמשך לספר שלך, אז אתה אומר שיהיו הרבה שינויים, אז זה שינוי, לא? טוב, בקבוצה הקודמת דיברתי הרבה על זה. אה, כן? נו, אז חבל, היינו צריכים להצטרף גם. לא נורא. לא נורא. נשיא שאלה אחרת, נו, כדי ש... טוב, אז רגע, חכי, אני אביא את הספר שדיברתי עליו שבוע שעבר, רגע. אני יכולה לעלות בינתיים משהו שנחכה לה? כן. רגע, אני אמצא את זה, כי ציטטתי, אז הנה הגיע, ואני פשוט ציטטתי. או, יפה, למדת, קראת את הספר סינגולריות? עכשיו, קיבלתי אותו לא מזמן, התחלתי אותו. מאוד קשה לקרוא אותו, לא להישבר. אבל אתה תומך ב... זה לא עוד איזה שרלטן? לא, לא, זה קורצווייל. הוא האיש מקדם הכי טוב, אבל הוא מגזים גם קצת. לוקח את זה רחוק מדי. כן. אז אני רוצה, יש איזה ציטוט בספר, כתבת, ייתכן כי אם תקרוס מערכת החינוך הלאומית, מתי החברה למתנסים יהיה הראשון שימלא את החלל ויקבל עליו לפתח מודל חדש של מערכת חינוך למדינת ישראל. ואני קראתי את זה עוד פעם בעצם בחזרה עכשיו לקראת השאלות, וחשבתי לעצמי אם לא פספסנו פה בענק בכל המשבר הזה, כי כאילו החליפו את הלמידה הפרונטלית ללמידה מרחוק, אבל יש כל כך הרבה דברים שחסרים בתוך המערך הזה, ויש את החברה למתנסים שלי באופן אישי יצא לעבוד איתם לא מעט, חושבת שהם כן מביאים איתם איזושהי רמה מקצועית אחרת, ואולי פספסנו פה, פספסנו ביכולת לתת להם את ה... לשלוט בכל, בכל מערכת החינוך בתקופה הזאת. תראי, אף אחד לא הבין את גודל האתגר. אף אחד לא הבין בהתחלה. אף אחד לא הבין את גודל, או נקרא לו את העומק בזמן שהדבר הזה הולך להימשך. מעט מאוד אנשים דיברו על, באמת על, על שנים. כולם דיברו על כמה חודשים. ולכן, המוד בהתחלה היה... טוב, יאללה, נעבור את זה, נחזור למה שהיינו. ולמעשה, ההנהלה וההנהגה של ארגונים כאלה לא הרימה את הכפפה בצורה משמעותית, אלא ניסתה לתת פתרונות נקודתיים. ומבחינה זו, באמת, זה פספוס גדול. אני גם לא בטוחה עד כמה היה להם גב, כאילו, לא נתנו להם פשוט. לא היה להם שום. אתה לא נותן לאף אחד כלום, אתה לוקח. כי גם הכל נכנס לתקופה שגם הרבה תקציבים הוקפאו, ולא היה ממשלה, ולא היה פה, ולא היה שם, אז כולם היו עם ידיים קצת קשורות. זו עוד צרה הצורה שלנו פה בארץ. אנחנו בדמדומים לא פשוטים מבחינה פוליטית. וזה מוסיף עוד יותר לאתגר, אבל... אני בדיוק... בדיוק התקשר אליי שר החינוך, ואני מנסה לקבוע פגישה בימים שאני אוכל, ואני, זה אחד הדברים שאני רוצה לדבר איתו. צריך לעשות חושבים בצורה יסודית, לא לנסות כל הזמן לדחוף, בוא נחזור למה שהיינו קודם לכן. לא נחזור למה שהיינו קודם. לא, לא נחזור לשם, ודאי וודאי לא כל כך קרוב מה שאנשים חושבים, ופה זה שאלה של הנהגה. הבעיה זה שאני קצת מתלבט, כי עכשיו בחירות, לך תדע מי יהיה שר החינוך הבא, ולך תדע מה, זה כזו, כאלה תקופות מעבר שמוסיפות לבלגן הגדול. אבל אם המצב היה רגיל, זה היה הזמן להרים פרויקטים לאומיים אחרים לחלוטין במערכת החינוך, שמשלבים לא רק את אנשי החינוך, החינוך הפורמלי. הוא בכלל הושבת, בחלק גדול מהזמן אסרו עלינו לפעול. אני יודע, להביא את אנשי החינוך הבלתי פורמלי, להביא אוכלוסיות אחרות שיכנסו, אני לא יודע איך מורים יגיבו, אני לא יודע, צריך לעשות את זה בשיתוף עם ארגוני המורים, לעשות את זה בשיתוף עם ארגוני ההורים, אבל זה אני רוצה לדבר איתו, אבל אני לא יודע אם זה נכון, כי עכשיו בחירות האלה לא טוב. אבל זו באמת הסוגיה שצריך לטפל בה.
כולנו נמצאים עדיין במות שאוטוטו מתי זה ייגמר. ואם זה יימשך באמת עוד שנתיים, שלוש, מה המשמעות של זה? אתם לבד מרגישים היום שיש הרבה סיכוי שזה מה שיהיה. כן, אבל לא מרגישים גם ש... אני מדבר על זה מההתחלה, אבל... אבל גם לא מרגישים שמישהו בונה איזושהי תוכנית שתחזיק את התקופה הבאה. כי כולם רוצים לחזור למה שהיה. כולם מנסים במאבק אדיר, קודם כל לחזור למה שהיה, אבל זה לא עובד. צריך לעמוד נזקים, צריך לעשות מיפוי, צריך לראות את הצרכים מחדש. אם הייתה לכם פגישה עם שר החינוך, מה הייתם מבקשים ממנו לעשות? יאללה, בואו נראה. הנה, יש לכם חצי שעה עם שר החינוך. שחקו אותה איתי. לשחרר אולי מהמקובעות. מה לעשות? לא להגיד סיסמאות. קודם לשמוע, יש צוות של אנשים, מומחים, חוקרים, שבאמת יושב להכין תוכנית? כאילו, הקורונה נגמרת מחר. מישהו... לא, למיטב ידיעתי, אני... תוכנית יציאה מהמשבר הזה, מהדבר הזה. לא, אבל שוב, את הולכת לתוכנית יציאה. תוכנית להתמודד כרגע, איך, מה עושים כרגע במציאות הנוכחית, מה משנים אולי בחינוך, מה משנים בתחומים של אחר הצהריים, במסגרות, מה אפשר לעשות כרגע, כעת, אם המצב יימשך באמת עוד שנה, שנתיים. אני אומר לכם, המצב הזה יימשך עוד שנתיים. יוצאים קצת נכנסים, יוצאים קצת נכנסים. כן, הבעיה שמי שאחרי עכשיו על אחר הצהריים זה שר המים, זה לא שר החינוך, אז אנחנו צריך ללכת גם למישהו אחר. מה אמרת, יאן? לא שומעים אותך. שומעים? שומעים? הייתי מבקש להיות יותר אמיץ ולהיות... תחזיר. להיות יותר אמיץ ולהיות יותר יצירתי. יש דברים שאפשר לעשות גם בזמן הקורונה, אפשר להמשיך עם הפעילות הרגילה, בצורה של שמירה על כללים ורמה אישית. איך? קודם כל מודעות עצמית. זה לא עובד, חבר'ה. זה כן עובד. כולנו יש ראש של מה שנקרא עיגול פינות. זה האופי שלנו, צריך לקבל את זה, נקודה. אנחנו לא הולכים עכשיו לשנות את זה בשנתיים הקרובות. אני אגיד לך, אם אנשים מבוגרים ישמרו על עצמם, אז לילדים אין בהם קורונה, רק למבוגרים. ברגע שאנשים... מאיפה לקחת את זה? אני רואה את הנתונים. אני רואה את הנתונים. כל ילד שאני אישית מכיר שנדבק, היה בלי סימפטומים ויצא מזה בלי שום בעיה. מה שאנחנו רואים בחדשות זה מקרים מאוד קיצוניים. ילדים בדרך כלל עד גיל 17 עוברים את זה בלי סימפטומים. רגע, זה מה שאתה יודע היום. אף אחד לא יודע... אבל עדיין הם מדבקים. זה לפני שאנחנו נדבר על ההידבקות. אף אחד עדיין לא יודע מה ההשלכות של זה בעוד שנתיים וחמש שנים של אותו מעבר ללא סימפטומים. כי יש כבר כל מיני דיווחים שלוקח זמן ובאים כל מיני תופעות. זה דבר אחד. דבר שני, הבעיה זה לא הילדים, הבעיה זה המשפחות. מה, הם ילכו, ידבקו בבית ספר, יבואו לבית וידביקו? מה, אתה לא יכול לשים אותם בבידודיות. אבל הם תמיד, זה תמיד יהיה, זה לא משנה. זאת אומרת מה? זאת אומרת, אם ילד ידבק, הוא ימשיך להדביק את המשפחה. אז החיסונים כבר פה. אני אומר שבוא נפתח את זה יותר ללמידה, ליכולת להעביר פעילויות, כי ילדים נרכבים. וצריך להיות אמיצים, צריך להיות יצירתיים. אתם מסכימים? מה אם להעביר את המושכות לקהילות ולנסות לבזר את זה שהכל תלוי במשרד החינוך? מי זה מדבר? יוחאי. שאני לא קשור לחינוך באמת, אז אני יכול להנפיץ. גם ניסו את זה בכל מיני מקומות בעולם. אני, למי לתת את זה? לראש עיר? ראש עיר מבין ב... לא, אבל אם אתה אומר שהמתנסים, נשמע לי שהאנשים בשטח פה, שזה רובם מי שנמצא פה, הם מכירים את הסביבה שלהם יותר טוב מההחלטות שמתקבלים שם למעלה. והרבה פעמים זה יוצר איזשהו... זאת אומרת, כל מתנס... בירוקרטי כזה, כאילו צריך לבזר את האחריות. כן, תאפשר גמישות לעיריות, לקהילות, לקבל את ההחלטות, ותשקיע אתה בתיאום ביניהם, בשיתוף פעולה, בהזרמה של משאבים מסוימים, כאילו,
לא להיות גורם חוסם, כי נשמע לי שכל קהילה מבינה את זה שיש לה ילדים בבית, וגם כל אוכלוסייה יש לה אופי קצת שונה, והדרכי פעילות שלה הוא שונות, ומזג האוויר הוא שונה. הבעיה שכולם חסומים באותם תקנות, אם אין לימודים, אז אין לימודים בשום מקום בארץ. ואלה שלוקחים לעצמם דין, יוצרים בלגן עוד יותר גדול. לכאורה, תחשוב, אני יודע מה הקהילה של... זה כסתח אבל, מה שאתה אומר זה כסתח, זה בסדר, אז להגיד שהכל יושב תחת משרד החינוך כדי שהוא ייקח את האחריות, אז מה הוא עושה? כדי לא לקח את האחריות, הוא מונע מכולם. יש מנהלים, יש ראשי עירייה, יש להם אחריות, תן להם את האחריות הזאת, נכון, ברור שאם יש לו החלטות שגויות. אלה סוגיות קשות, אני לא חושב ש... זה לא מה שאני רציתי ללכת אליו כרגע, אני רציתי, אם הייתם צריכים לבוא לומר, מה עושים? לא כדי לשרוד את השנתיים הקרובות וזהו, אלא כדי לצאת אחרת לחלוטין בעוד שנתיים. אנחנו צריכים להתחיל לבנות היום את התשתית למה יהיה בעוד שנתיים. אמרנו שרוב האנשים כרגע כשהם חושבים צריך להכין את התשתית כדי שבעוד שנתיים כשנצא ונחזור להיות משהינו קודם, אז איך שהוא נעשה את זה. אני טוען שזה זה לא הדרך ללכת בה. בואו תעזרו לי אתם, תחשבו איתי, מה צריך לעשות כדי שמהמשבר הזה אנחנו נלך לכיוון אחר במערכת החינוך? זה שאלות קשות. היה לבנות תוכניות חוסן, תוכניות שכרגע, איך עובדים כרגע בפועל, אולי הלמידה אחרת, פרט לזה שזה מרחוק, אולי גם בחוץ ללמוד, לנסות לשנות את הסגנון של הלימוד, פחות גם אם הקלו מבחינת חומר, עדיין יש דברים שמחמירים בהם, אז יותר לעשות את זה בצורה חווייתית, לנסות כאילו לחשוב להרים את הילד, כי הילדים בכל מקרה לא כל כך פנויים ללמידה. להחליט מה עיקר, מה תפל. אני עם הילדים שלי היום, יש דברים שאני לא משקיעה בהם, אני אומרת להם, תקופה שהיא לא מאפשרת עכשיו, על כל מקצוע לשים את כל הנשמה. ואנחנו ביחד מחליטים, מה חשוב, אני מחליטה, מה חשוב, מה פחות חשוב? להכניס את הבלתי פורמלי לפורמלי. נכון. ומבחינתי את הבן שלי, אני לוקחת פעם בשבוע, שעתיים, לחלק סלי מזון, אז הוא מפסיד שעתיים של זום, המורה מעודכן, ומבחינתי החוויה שהוא מקבל בפעילות הזאת, היא יותר חזקה מלשבת עוד שעתיים, הוא יכול להשלים את זה. כאילו... אני רוצה להגיד לכם רעיון, תגידו לי מה אתם חושבים. אוקיי? לתת כסף להורים כדי שהם יתחילו ללמד את הילדים שלהם. מי ייתן כסף? למי יש זמן לעשות את זה? איזה הורים ירצו להיות מורים של הילדים? אנחנו רוצים להיות... איזה ילד ירצה שההורה שלו יהיה המורה שלו? למה לא? זה רעיון? לא, זה אחלה רעיון, אני פשוט לא חושב שזה יכול... אחלה רעיון, אני לא חושב שזה יכול לעבוד בכל המקומות. לא בכל. לא בכל, בוא ניקח למשל הורים שיש להם ילד אחד. הם לא יכולים לעשות את זה? לימודי בית, הרבה ישמחו לעשות את זה, בשביל זה גם לקבל, במקום ללכת לעבודה, ללמד את הילד בבית, אני בטוח שהרבה משפחות ישמחו לעשות את זה. נכון. למה לתת את זה להורים? יש את זה כבר, יש את זה. ברור. כן, ודאי, יש בית ספר... ביתי, בית ספר בית. הום סקולינג. אבל אני מדבר ממש... משרד החינוך אומר ככה, עלות של שעה לתלמיד בבית ספר היא כך וכך. אנחנו נותנים איקס אחוז מזה לכל הורה שיש לו ילד, והוא יצטרך ללמד אותו, אנחנו נבנה מערכת שנותנת חומרים להורים ללמד, ויש מבחנים שהם מחוץ להורים. אבל אנחנו נותנים להורים כסף. אתם ממילא יושבים בבית. מתאים להורים פשוט... שלא עובדים, או כן, ש... כן, מי שירצה, לא כולם ירצו. זה בכל מקרה יגיד... לא כולם יכולים. ולא כולם יכולים. הפרטי, כן, כי בסוף ההורה שיגיד, שווה לי לקבל את הכסף, וללכת לממן מורה פרטי, כן? כי בסוף זה מה שיקרה, לא חושב מה שאני... מה זה חשוב? לא בטוח שזה לא חשוב. אומרים לך איך לעשות את זה. לשם. לא אומרים לך איך לעשות את זה, אומרים לך, הילד צריך לעשות מבחן, הוא צריך להגיע להישגים, אם הוא הגיע להישגים, אתה מקבל את החצי השני של הכסף. אם לא הגיע להישגים, אתה מקבל את החצי. ומה עם קישורים חברתיים? מה עם שאר הדברים? מה עם קישורים חברתיים? מה עם שאר הדברים שמקבלים בבית ספר? עכשיו בנהלת זה לא קורה. אז בוא נגיד ככה. משרד החינוך יגיד,
אנחנו נותנים 20% להוראת מתמטיקה, שפה וקריאה, בסדר? לילדי כיתה א', בואו נדבר על כיתה. 20% מהתקציב למי שייתן לילדים כישורים חברתיים. תהיו יצירתיים, אתם ההורים. אז לי עולה רעיון אחר, שמה שיעל מקודם אמרה על המתנסים וכל המקומות האלה, שהם, וגם יוחאי אמר את זה קצת, לקחת את הקהילה ואת השכונות ואת הפסיליטיז שיש מסביב בשכונות מגורים, ליצור קבוצות קטנות, ושהם יקבלו תקציב את המשאבים, כאילו פשוט לתת עוד חללים ולקחת קבוצות ילדים לפי גילאים, לפי רמות, לא יודעת מה. מה ההבדל בין זה לבין בית ספר רגיל? גם בבית ספר רגיל אפשר לעשות את לא, זה. לא, אני מדברת אבל כרגע שגם אין את האפשרות להביא את כל התלמידים לבית הספר, כי לא, אבל את מחזירה אותי לכרגע. אני מדבר על מצב שבו אנחנו משתמשים במשבר הזה, כדי לפרוץ את הפרדיגמה של בית הספר. כדי לפרוץ את המטרות, כדי לפרוץ את המסגרת הזו שנקראת חינוך, ואולי לצמוח. למשהו יותר מפותח. מה הדברים הטובים שזה הביא? שמה? התקופה הזאת. מה הדברים הטובים? כן, כי ברגע לא... אני תמיד יוצא מנקודת הנחה, השיח הוא שיח משברי. משבר מביא דברים טובים. כן, אבל אנחנו פועלים מתוך משבר. ואני טוען, כמו שעכשיו המבחנים פתאום הבינו שיש בעיה של לבדוק אמינות, אז צריך לכתוב מבחנים שהם קצת יותר חכמים, וכאילו זה שיהיה לך חומר פתוח לא יאפשר לך, אלא אתה צריך... זה דחף את המבחנים או את הצורת מדידה להיות קצת יותר עמוקה. אז אני טוען שלא יודע, אם יעל מדברת על הלכת להתנדב, אז וואלה, תראו מה הנוער עושה היום כשהוא רתום לקהילה, אז אולי זה משהו חזק שאותו צריך למנף. כאילו זה משהו שהביא פריחה, זה תחום שפרח מהתקופה הזאת. אז אולי צריך ללכת לשם. כאילו אם מדברים על כישורים חברתיים, אז אולי בכלל צריך לדבר על התנדבות באמת, על חיבור חזק לקהילה. תלמידי י"ב הולכים ללמד ילדים קטנים יותר. זאת אומרת, הם הולכים לבתים של אחרים. כן. את מבינה מה הבעיה? קורונה. אפשר לעשות סביבות למידה, במתנס, שהם יושבים. למה לא בבתי ספר? זה חללים כל כך גדולים שיש בהם הכל. פשוט אסור שיהיה ללימוד חינוך פורמלי, אבל הפסיליטיז קיימים. נכון. שיעשו לוז של שיעורים פרטיים, שנכנסים זוג לכיתה, יהיה איזה מערכת, שנרשמים, מה, כאילו... כן, זה לא חייב להיות בתוך בית. אפשר להשתמש במרחבים שקיימים, אפילו בתי כנסת לא הייתי שוללת להשתמש גם במרחבים האם במהלך היום. למה לא להקטיל את הכיתות האורגניות? אבל אתם, שימו לב, אתם הולכים על הדברים הקטנים, בואו תתרוממו, תחשבו בגדול. תחשבו, האם זו ההזדמנות לבטל את כל מבחני הבגרות? ולעשות אך ורק Project-Based Learning, PBL. רק, זהו. מדברים על זה כבר הרבה שנים. כן, אני אומר, אבל... פירון התחיל להסיט, ניסה להתחיל לעשות משהו בנידון. אבל הוא היה שר חינוך וזהו. אבל ארגוני המורים לא נתנו. אבל יכול להיות שעכשיו ארגוני המורים יגידו, אוקיי, אנחנו מלמדים יחידנית, לא כיתתית. וכל ילד זה PBL. PBL בכימיה, PBL בפיזיקה, PBL בכל תחום. אתה צריך לעשות משהו שהוא מזעזע את היסודות של מה שאנחנו מכירים היום, ואולי, אולי, יפתחו אפשרויות שלא חשבנו עליהן. ואז אנחנו גם יכולים לתת לעצמנו יותר זמן להיות במשבר כזה. כי כרגע המשבר הזה גורם לכך שאנחנו כל כך מתעייפים, שגם מה שאנחנו עושים כבר אין לו כוח כבר. השאלה אם דבר כזה יכול לקרות תוך שנה, שנתיים, כמו שאתה אומר. תראה, אם זה צורך אמיתי וזה אותנטי, זה יקרה. תראו מה קרה בזום. מי היה מאמין שמורים ילמדו בזום תוך חודש, כולם? לא הייתה ברירה.
הם שברו את כל החסמים הטכנולוגיים. אתה יודע מה עשו בהייטק? הם מלכתחילה הגדירו שעד 21, שוב, זה תחשבו שזה היה במרץ 20, הגדירו שעד 21 בכלל לא פותחים את האופציה של לחזור. כאילו, מלכתחילה 9 חודשים מתנהלים בידיעה שעובדים מהבית, ועכשיו... אני יודע, כולם גם החזירו את ה... כל המקומות האלו של המשרדים, זה חוסך להם המון כסף. נכון? נכון, נכון, אבל אני אומר, בסטייט אוף מיינד... אין טיסות ואין... כן, אבל שם הם לא צריכים לחנך, שם הם צריכים תפוקה. אז אם הם יראו שמישהו נותן תפוקה, הנה מה טוב, יראו שמישהו לא נותן תפוקה, אז הם יחזרו בהם. אצלם זה משהו אחר, אולי גם אנחנו צריכים לעשות תפוקה. חינוך זה... מה התפוקה של חינוך? חינוך זה לא תפוקות, חינוך זה... בטח שכן. זה הרבה יותר עמוק. אבל יש פן מסוים בחינוך שהוא הוראה, שזה תפוקה. לא הכל זה חינוך ממש, יש הוראה, יש למידה. כל הבגרויות זה בסופו של דבר, זה תפוקות. גם חינוך זה תפוקה. נכון. כאילו, אתה רוצה גם את זה למדוד. אבל לא את הכל אתה מצליח למדוד כמשהו שהוא מוחשי ושאתה יכול... לאמוד אותו. זה הבעיה של הבגרויות. זה הבעיה של הבגרויות. בגלל זה PBL רצה להגיד, תעשה קבוצה של ילדים, ואז אתה מודד שם גם עבודת צוות, וגם תקשורת, וגם פרויקט, ואולי תחבר את זה גם לקהילה. כאילו, כל פרויקט, לא יודע, 15-7 ילדים צריכים לעשות פרויקט שהוא קשור לקהילה. וזה הציון שלהם בסוף שנה. כאילו, זה המדד שלך. בואו תעזרו לי. גם ככה הדרישות השתנו, סליחה. גם ככה היום החשיבה יצירתית ומחקר וסקרנות הפכו להיות ערך עליון בבתי ספר, מאוד מעודדים את החדשנות, יזמות, כדי שהם באמת יוכלו, כשהם יוצאים מהלימודים שלהם, להיכנס לעולם למציאות. כישורים רכים, כישורים החליפו את הכישורים הקשים, נקרא לזה ככה. אז זה מה שצריך לעשות. מצדדת אותך, יוחאי. בואו נחזור טיפה אלינו. מה דעתכם על המודל שעשיתי בסמסטר הזה? לא, לא, לא לעשות לי ככה, אני רוצה פידבק. זה גרם לנו להעמיד. אני חושבת שזה גרם לנו להעמיד. שיעור אחד לומדים יחד, אני נותן הרצאה, שיעור אחד קבוצות. זה למשל צורך שנוצר כתוצאה מהמשבר, והשאלה אם זה היה כזה, או שזה היה פה פוטנציאל לצמיחה מסוג אחר, ללמידה מסוג חדש, שלא חשבנו עליה קודם לכם. אני יכולה להגיד על עצמי. אחד, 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 אחד. מי רוצה להתחיל? אני למדתי הרבה יותר טוב מאשר בשיעור עצמו. מציאת השאלות גרמה לי לזכור יותר טוב את התשובות ואת החומר מתוך הספר, וגרם לי להעמיק יותר. הנה, את רואה? הנה, זה סוג למשל של תשובה, שאתה עושה איזה סוויץ' בתבנית של הלמידה, ואתה לא יודע אם זה יצליח או לא יצליח. בהתחלה אני אפילו חששתי שזה מאוד יהיה כזה סתמי. אבל אני מניח שאתם תסכימו שזה לא היה סתמי. הייתה פה, נכון? ברכי, מה רצית להגיד? אני מסכימה עם יעל, ואני יכולה להגיד עליי באופן אישי, שזה זום עם כולם ביחד, הרבה יותר קשה לי לעקוב ולהשתלב, וכשזה קבוצות הרבה יותר קטנות, אז זה משהו אחר לגמרי. לא, אבל גם השיח הולך לכיוונים אחרים. מה עם הרעיון של השאלות? גם, כי זה ממקד אותך. זה ממקד אותך וגורם לך לפעול. ולא רק להגיע לשיעור ולהקשיב. גם לקחנו את זה למקום האישי שלנו. זאת אומרת, אני התמקדתי בדברים שעניינו אותי. זאת אומרת, זה הפך להיות משמעותי. זו ההגדרה. כן, זה... א', הקבוצות הקטנות זה היה מעולה, כי זה נותן לכל אחד במה, וזה הרבה יותר אישי. ככל שזה קטן, מצומצם יותר, זה אישי יותר, זה תמיד טוב יותר. וזה שהיינו צריכים לתת, כאילו, לקרוא ומתוך מה שאנחנו קוראים להפיק שתי שאלות, וזה יכול להיות לקחת את זה לאן שאנחנו רוצים, כי זה יכול לזרוק אותנו לכל מיני מקומות, אז זה כמו...
ולדבר איתך עם המרצה על זה, ואשכרה לקבל תשובה, זה מדהים. מי עוד רוצה להוסיף? יש פה גם עניין של למידת עמיתים, שאני מאוד אוהבת באופן אישי. שלהקשיב לך... אתם נבחרתם לפני השאלות? כקבוצה? יצא לכם לדבר כקבוצה לפני כן? לפני שעליתם? לא. לא, אבל זה יותר למידת עמיתים בעניין של להקשיב אחד לשני. זאת אומרת, לשמוע מחשבות של אחרים, או לשתף במחשבות שלך, ולשמוע גם אותך עם התשובות שלך, כאילו, עם התשובות שלך לשאלות שאנחנו העלינו, שאי אפשר לעשות את זה כל כך בפורום כיתתי. איך הייתם משפרים את זה? אני גם רוצה קצת להתייחס. כן. אני חושב שהקבוצה הקטנה והמיקוד הוא ממש חשוב, אבל בעיניי אפילו השאלה ששאלת עכשיו על שר החינוך, היא בעיניי אולי הכלי שהייתי רוצה לצאת איתו. כאילו אם אנחנו מתעסקים בחשיבת עתיד, אז הייתי רוצה לתרגל אותה, פחות כאילו לקרוא ספר ולמצוא עליו שאלות, זה ערך מסוים, אבל אני אומר, אם יש לנו הזדמנות להיות עם מישהו שזה המשקפיים שלו, אז זה מה שהייתי רוצה לספוג. הייתי רוצה לספוג את התהליך הזה, כאילו שיהיה לי שאלה שאני צריך לתת לה תשובות, ואז להביא את התשובות לפה, ואתה תגיד לנו, רגע, זה לא מספיק חזק, זה לא מספיק חדשנית, איפה הקיבונות שלנו, איפה אנחנו, מה התקרות צרוכית שאנחנו חושבים שהן צריכות להיות שם, אבל בעצם אפשר לנפץ אותן. זה מה שהיה פותח לי את הראש וגורם לי להסתכל על המציאות סביבי עם הכלים האלה, כאילו לרכוש כלים שיגרמו להסתכל אחרת על מה ש... קורה במרחב ש... אתם יודעים שזה מה שאתם עושים בסמסטר הבא, בדיון הקבוצתי. כל אחד צריך להביא נושא ולדבר עליו, ולכתוב סביבו עבודה כקבוצה. בסמסטר הבא אנחנו הולכים לעשות עוד קומה לשיח הזה. זה לא שאלה תשובה אליכם אליי, אלא זה מעין קבוצת למידה בנושא אחד. הבנתם את זה או ש... אתם צריכים לבוא עם, עם, עם נושאים, ואז נמקד את הנושא כל קבוצה, ואז אני אעזור לכם לשאול את השאלות העמוקות יותר על כל נושא. זה מה שאנחנו הולכים לעשות בסמסטר הבא. מה, זה אמור להיות כמה נושאים? כי בחרנו כמה, כתבנו כמה נושאים, אבל לא הבנתי. כל קבוצה בסוף תבחר נושא אחד. אוקיי, זה הייתה השאלה. כן, אבל ברגע שבוחרים נושא אחד, אז אני עושה את החשיבה הזו איתכם. אני אתן לכם כלים איך לחשוב, ככל שאפשר, בזמן שיש. פרופסור נציג, כן. שאלה אחרונה. מה לגבי הספר שאנחנו אמורים לקרוא? יש לכם את זה כמה, דיברנו עליו כבר. לא, על הפורקוגניטו בסמסטר הבא. שהוא אגב, ממה שהספקתי בהתחלה לקרוא, הוא יותר נותן עצות לגבי ההתנהלות חיים של האינדיבידואל, יותר שנוגע לנו כפרטים מאשר על מדינות, שזה מאוד מעניין אגב, לדעתי. כן, אז אתם בסמסטר השני קוראים את פורקוגניטו, נכון? כן. יופי. אני צריך, אני, תתחילו לקרוא אותו דבר, גם לכתוב שאלות, אבל אנחנו דרך פורקוגניטו אנחנו נמצא גם נושאים לכל קבוצה. תחילת הסמסטר אנחנו נדבר על נושא לכל קבוצה, ואני אעזור לכם גם לחפש חומרים מחוץ לספר הזה. אוקיי, בסדר, תודה. יאללה, תודה רבה חברים. שמרו על עצמכם. תודה רבה. אגב, ב-15 בפברואר אני מוציא את המסמכים הללו של השאלות מה-OneDrive. עד ה-15 פברואר תתקנו, תשפרו כמה שאפשר. מעולה. אוקיי. יאללה, תודה רבה. תודה רבה.